כן. כל מי שיכול לעזור ולהשתתף במצווה מאוד גדולה של קמחא דפסחא, פונים אלינו מאות משפחות בבקשת עזרה. לכן כל מי שיכול לעזור בזה, אחד המרבה, אחד הממית, זה עזרה גדולה מאוד, כי יש לצערנו הרב הרבה משפחות, הרבה מאוד משפחות בקו העוני. וכל שנה אנחנו מחלקים. בעזרת השם אנחנו גם השנה, היו המון המון פניות אלינו. לכן כל מי שיכול לעזור בזה, תבוא עליו הברכה. ובעזרת השם נתחיל קצת בענייני חג הפסח, נמשיך בענייני חג הפסח. ולפני שאני אכנס קצת יותר לאיזה נקודה עמוקה, אספר שני דברים מעניינים. נקודה ראשונה, שאלה הלכתית שהגיעה לאחד מגדולי הפוסקים של הדור שלנו, לרב זילברשטיין. הגיע לאברך ושאל אותו אם הוא צריך לבאר את החמץ בחצר שלו. מה בעצם הייתה השאלה? בגמרא, וככה גם נפסק בשולחן ערוך, שבמקום שהעופות מצויים לא צריך לבאר את החמץ. למה? הם אוכלים את החמץ. אז אם זה חצר פתוחה, לא מקורה, לא צריך לאכול. אז הרב זילברשטיין אמר לו, אותו אברך, הוא מכיר אותו, הוא אומר לו, אתה יודע, זה כתוב בגמרא, בשולחן ערוך, שלא צריך לבאר, למה אתה שואל את השאלה הזאת? אז הוא אמר לו, נכון, אני יודע שזה כתוב. אבל בגמרא, במסכת סוטה כתוב, שהציפורים לא אוכלים מאדם קמצן. ואמר לו אותו אברך, אני יודע שאני קמצן, אני רוצה לתקן את המידה הזאת, אבל אני יודע שאני קמצן. אני מפחד שהציפורים לא יוצאו לאכול את החמץ שלי, אז אולי אני כן צריך לבאר את החמץ. ככה אמר לו. אמר לו הרב זילברשטיין, אתה צודק. זה באמת נכון, ציפורים לא אוכלים מאדם קמצן. והם יודעים לזהות, הם יודעים להבחן. זה כתוב בגמרא, במסכת סוטה. אמר לו, ותדע לך, לפני פסח, בגלל שכתוב בגמרא ונפסק בהלכה, שהציפורים אוכלים את החמץ בחצרות ישראל, הציפורים שומעים בת קול שאומרת להם, לכו לאכול חמץ בחצרות ישראל. ואין להם, אין להם אפשרות עכשיו לברר. הוא אמר, כל השנה הם לא אוכלות מקמצן. ערב פסח הם אוכלות מכולם. זה, אתה לא צריך לברר את החמץ, אתה לא צריך לדאוג בזה. זה מאוד מעניין שהציפורים הם מאוד מאוד שליחים של הקדוש ברוך הוא. אז כשראיתי את הסיפור הזה, אתמול ראיתי עוד איזה חידוש בעניין הציפורים. פרשת השבוע שתהיה בעזרת השם בשבוע השבת, פרשת מצורע, כתוב שאדם שנטמע בתומת צרעת, אחרי שהוא מתרפא, הוא צריך להביא שתי ציפורים. הכהן לוקח שתי ציפורים, עץ ארז, אזוב ותולעת שני, זה בד צבוע בצבע אדום, ומזים עליו. השתי הציפורים האלה, ציפור אחד, תודה רבה, ציפור אחד שוחטים, וציפור אחד משלחים אותה. אז זו שאלה ידועה. שאלה ידועה, בשביל מה צריך להביא את הציפור החיה? הציפור ששוחטים אותה זה כפרה. זה כמו אחד מסוגי, מעין אחד מסוגי הקורבנות. אבל הציפור החיה, אדם מביא קורבן ומשלח אותו, אז בשביל מה צריך להביא את זה? אז זו שאלה ששואלים בזוהר, במדרש, הרבה שואלים את השאלה הזאת. בתרגום יונתן בן עוזיאל שהיה תנא, כתוב פירוש מאוד מעניין. למה בעצם צריך לשלח את הציפור? זה, אם אדם שחלה בצרה, זה בדרך כלל, על פי רוב זה בגלל לשון הרע. עכשיו, כי הוא קיבל את הצרת, הוא בטח עושה תשובה עכשיו, זה לא נעים. זה מציאות מאוד מאוד לא נעימה, העניין של הצרת. צריך לשבת מחוץ לעיר, לבד וכן הלאה. אז בן אדם ודאי עושה תשובה על זה שהוא, על כל מה שהוא יודע שהוא צריך לעשות תשובה. אבל טבע העולם שהיצר הרע, אחרי שהכל חוזר לשגרה, גם היצר הרע חוזר לשגרה. הוא לא, זה, עוד, לצרנו עוד לא התפטר. יכול יותר, גם אם הוא הולך, הוא אחרי כמה זמן חוזר, זה לא זה. אז אומר יונתן בן עוזיאל, אם הוא יחזור לדבר לשון הרע, הציפור החיה תחזור אליו הביתה להזכיר לו שהוא נכשל בזה. זה רואים פה, יש עוד כמה וכמה דוגמאות לזה, ולא ניכנס לזה יותר, אבל זה דבר מאוד מעניין שרואים, העופות
הם שליחים של הקדוש ברוך הוא. יש כל מיני שליחויות, העופות עושים את השליחות של, עושים את השליחויות של הקדוש ברוך הוא. יש לזה עוד הרבה דוגמאות, אבל נסתפק בזה. אז זה נקודה אחת בענייני הפסח. עוד נקודה, למעשה, כמעט כל שנה אנחנו מספרים את זה לפני פסח, זה קצת להאיר את הלב מה זה היה שהיה לעם ישראל בית המקדש. לפני בערך 13-14 שנה, רב אחד מירושלים עשה עבודה מאוד מעניינת. הוא לקח, כתוב בגמרא במסכת פסחים, שיום אחד אגריפס המלך רצה לדעת כמה עולי רגל, כמה קורבנות פסח הקריבו באותו שנה בבית המקדש. עכשיו, איך יספרו? איך אפשר לספור? אז הוא אמר, הוא ציווה לכהנים, הוא היה המלך, הוא ציווה לכהנים לספור את הכליות. הוא אמר, תשימו בצד את הכליה של, של כל הקורבנות, ובאותו לילה, מתי שיהיה לכם זמן, תספרו את הכליות. כמה כליות? לפי זה ידעו כמה קורבנות פסח הביאו באותו שנה בירושלים. אומרת הגמרא, שבאמת הם עשו את זה, והם ספרו 1,200,000 קורבנות פסח הקריבו באותו שנה בירושלים. כל זה כתוב בגמרא. עוד נתון אחד שכתוב בגמרא, ואין לך כל קורבן פסח שיש פחות מ10 מינויים עליו. מה הכוונה מינויים עליו? קורבן פסח, עוד לפני ששוחטים אותו, מתארגנים. בדרך כלל זה היו משפחות, משפחה אחת, שתיים, תלוי לפי הגודל, והיו נמנים על הקורבן. נמנים הכוונה שרק הם אוכלים מהקורבן. יש בקורבן פסח יש הרבה הלכות שמי שנמנה על הקורבן, אז אותה קבוצה אוכלת את הקורבן. יש בזה הרבה הלכות שאין את זה בהרבה קורבנות אחרים, בעניין של קורבן פסח. אז הגמרא אומרת שאין לך קורבן פסח שיש לו פחות מ10 מינויים. יכול להיות יותר. מה הסיבה? כי את הקורבן פסח אפשר לאכול רק עד חצות לילה. אין הרבה זמן. עכשיו, אם למשל אדם לבד יביא קורבן, אז מה יקרה? רוב הקורבן בעצם ייפסל. כי בבוקר כבר אסור לאכול את הקורבן הזה, צריך לשרוף אותו. אז אם לא יהיה מספיק, בכל אופן זה כבש. כמה בן אדם יכול לאכול כבש? בפרט שיש לו את כל הליל סדר, את כל המצות, את כל המצוות של הלילה. אז לא, כמה יכול לאכול? גם האכלנים. אז לכן, לפחות, הגמרא אומרת, לפחות היו 10 אנשים על קורבן אחד, כדי שלא ייפסל הבשר. אז זאת אומרת, שיצא לפי זה, זה כתוב בגמרא. מכאן, הרב התחיל לעשות חשבונות פשוטים. אמר, אם כך, כמה יהודים היו באותו שנה בירושלים? 12 מיליון. 1.2 כפול 10, זה המינימום. בפשטות זה היה יותר, אבל המינימום היה 12. לפי המספר הזה, 12 מיליון איש, הוא התחיל לעשות כמה חשבונות. בוא נזכור שירושלים, אז, היא בערך בגודל של העיר העתיקה של היום, אולי קצת יותר גדולה. לא הרבה הרבה יותר גדולה, ירושלים של אז. זאת אומרת, קודם כל, באותו שנה בליל הסדר, עשו שם 12 מיליון איש. בוא ננסה לחשוב שלעיר העתיקה היום נכנסים 12 מיליון אנשים. אבל, אומר, בוא נעשה חשבונות קצת, מה היה באותו שנה במספרים? כמה יין בממוצע יהודי שתה, עכשיו נזכור, זה ליל הסדר, וזה כל פסח, כולל יום טוב ראשון, יום טוב שני. ואז עוד לא היה, קוקה קולה עוד לא הוקמה אז, חוץ ממים ויין, אין מה לשתות. אולי תה, אבל כל השמונה ימים, ובפרט בחג, הגמרא אומרת, אין שמחה אלא בבשר ויין. זאת אומרת, עיקר השתייה והאכילה זה היה בשר ויין. היום נכנסים לסופר, קשה לנו להבין את זה, אבל נכנסים לסופר, אתה רואה 17 מיני עוגיות לפסח, בהכשר של הבדץ. אבל נזכור, אז לא היה את כל זה, מה היה לאכול? וזה, בשר, תפוחי אדמה, ביצים, וזהו, זאת אומרת, אין יותר מזה מה לאכול. אז כמה יין שתה בן אדם בממוצע כל השמונה ימים? מינימום שתי בקבוקים. זה, אם אנחנו לוקחים גם את ליל הסדר, שזה כבר, לפי השיעור, זה כבר יותר מחצי בקבוק, רק ליל הסדר, יום טוב, וכל המועד, והיום טוב השני, שתי בקבוקים זה מסתבר אפילו יותר, אבל בוא נגיד בממוצע, שתי בקבוקים. זאת אומרת, כמה יין היו צריכים להכין באותו שנה בשביל עולי הרגל, לעלייה לרגל? 24 מיליון ליטר יין, מינימום, פשוט זה יותר. זהו, זה דבר אחד. עכשיו, כמה מצות בן אדם אוכל
כל השבעה ימים, זאת אומרת, ליל הסדר, יום טוב, כל אחר, כמה מצות הבן אדם אוכל? ונזכור, אין אוכל אחר. תפחי אדמה ואולי ביצים, אין, חוץ מזה אין מה לאכול. זה, מה? בפשטות אפילו יותר. אבל נגיד 2.5 קילו. זה ממוצע מאוד מאוד, זה, מאוד נמוך, אבל ניקח 2.5 קילו. זאת אומרת, שהיה צריך להכין 30 מיליון קילו מצות באותו שנה לזה. לירושלים. כמה קורבנות כל אחד היה מביא? עכשיו נזכור, היה צריך להביא קורבן פסח. נכון, קבוצה, לא כל אחד, קבוצה. קורבן פסח, יש עולת ראייה, עולת ראייה זה קורבן שכל איש, גבר צריך להביא. בזה. אז כמה היה? אוקיי, אז עולת ראייה. חוץ מזה יש עוד קורבן שחייבים להביא שנקרא שלמי חגיגה. עכשיו נזכור שברגלים, היום אנחנו לא כל כך מכירים את המציאות הזאת, אבל שהיו עולים לרגל, אדם היה מתחייב מסוכות, זה חצי שנה, עד פסח, היה מתחייב בכל מיני קורבנות. אדם היה עושה איזה טעות, חטאת, אשם. האדם היה בצרה, היה צריך איזה סיוע, היה נודר נדר, מביא קורבן. כשהיה בית המקדש, זה היה מאוד דבר רווח ומצוי. בוא נעשה מינימום, מינימום שכל בן אדם מביא 4 קורבנות. זה מינימום, זה מאוד מינימלי. בדרך כלל היו מביאים יותר, אבל מינימום 4 קורבנות. יוצא שהקריבו באותו שנה בפסח 48 מיליון קורבנות. עכשיו בוא נעשה עוד שלב. אמרנו שהיה 1,200,000 קורבנות פסח, נכון? זאת אומרת, מתי היו מקריבים את הקורבן פסח? קורבן פסח היו מקריבים אותו בבית המקדש מערב פסח, מחצות יום עד לשקיעה. היו צולים אותו ואוכלים אותו בלילה, אבל בבית המקדש היו מקריבים אותו מחצות יום. לכן למעשה, הרבה הלכות של פסח מתחילות מחצות יום שלפני זה, לא כמו בשאר החגים. בדרך כלל שאר החגים יש הכנות, אבל אין הלכות שקשורות לערב פסח. לכן החמץ לא נאסר עלינו במתי שיחס פסח, בשקיעת החמה. מחצות יום כבר אסור כבר חמץ. למה? כי כבר היו מקריבים את הקורבן פסח. זאת אומרת, החג היה כבר בעצם מתחיל מהערב שלו, מחצות יום. אז הגמרא אומרת, איך היו מקריבים את הקורבן פסח? כל קבוצה היו שולחים שליח אחד עם הקורבן, בחצות יום. זאת אומרת, הר הבית, 500 אמה על 500 אמה, זה שטח של 250 מטר על 250 מטר. בסדר, זה מגרש גדול. שטח של מגרש גדול, אבל עדיין מגרש. בחצות יום הגיעו להר הבית 1,200,000 איש עם 1,200,000 כבשים. הגמרא אומרת, איך היו מקריבים את זה? בשלוש כיתות. ולא היה מעולם... זה לקח, מעולם לא לקח יותר מ4.5 שעות. זאת אומרת, כל כיתה, מה זאת אומרת? היו מתחלקים לשלוש קבוצות, זה נקרא כיתות, היו נכנסים לבית המקדש, לעזרת ישראל, סוגרים את השערים, שוחטים, גמרו לשחוט לכל הקבוצה, יוצאים ונכנס את הקבוצה השנייה. ככה שלוש קבוצות. אז יוצא מכאן שבכל קבוצה כמה היו? 1,200,000 כבשים. 400,000 איש נכנסים לבית המקדש עם 400,000 כבשים, וצריך בשעה וחצי לשחוט את כל המיליון, את כל 400,000. עכשיו, מה היה השטח שהם היו עומדים שם? עזרת ישראל, אז השטח של עזרת ישראל 110 אמה על 11 אמה. זאת אומרת, השטח זה, אמה זה חצי מטר בערך, 55 מטר על 5.5 מטר. בשטח הזה עמדו 400,000 איש עם 400,000 כבשים, ותוך שעה וחצי היו שוחטים את כל 400,000 כבשים. מה? אין היגיון. זה לא הגיוני. זה, אנחנו רואים, דוגמה, מה זה היה מעל המקום ומעל הזמן. וכל העניין שהיה בית המקדש, זה בדיוק שזה, במציאות, בדיוק שזה לא יכול להיות. אבל זה נתונים מדויקים, שספרו את זה וראו את זה בגמרא, את הדבר הזה. לאחר מכן, היו לוקחים את הקורבן פסח, וצולים את זה בלילה, בליל הסדר היו צולים את זה, נכון? היום, איך אנחנו קוראים לצליית קורבן פסח? בלשון עממית שלנו היום? יש מנגל. מנגל.
מעגל, היוסי מעגל. זאת אומרת שהיה בירושלים, שזה שטח של העיר העתיקה אמרנו, 1,200,000 מנגלים. רק לחשוב על הריח של הכבשים בשעה שצולים אותם. אז כתוב בגמרא אומרת, לא היה לך מרפסת, גג, חצר, שלא היה שם כמה מנגלים. מה? אצלי זה שלא יגרו שום דבר ממסלים. זה כאילו מסתובב כמו ארמות, כמו גלגל שווארמה כזה שבתוך ה... כן, כן. ולקחו הרי את העץ רימון, נכון? הגמרא אומרת, לקחו עץ רימון כי הוא לא נשרף, העץ רימון. למה היו לוקחים עץ רימון? כי אסור שהקורבן יישרף מהעץ. הוא חייב להישרף צלי אש, הוא חייב היה להישרף מהאש. גם היה אומנות לזה, לא מנגל רגיל. זה, היו צריכים, אומנות המנגלים זה נקרא, זה. אבל זה... זה כאלה. מה? לחשוב, זה היה פסח בירושלים. רק לראות את השיירות שולחות עם עגלות וסוסים וכל המשפחות והילדים קופצים וברוך השם משפחות ברוכות ילדים היו אז וכל זה. ועכשיו סתם שאלה מעניינת, איך התאכסנו בירושלים? בעיר העתיקה צריכים להיכנס 12 מיליון איש, איפה היה מקום לישון? על זה הגמרא אומרת, ולא אמר איש צר לי המקום מללון בירושלים. המניין של שחרית, היו כמה מניינים בהר הבית, אבל בנץ, באו הרבה להתפלל בנץ, זה היה מניין של בערך 5-6 מיליון איש. זה אי אפשר, זה הבחינה שנקראת מעל המקום ומעל הזמן. אז הוא עשה את כל העבודה הזאת שקצת להאיר בליבנו מה זה היה ירושלים בזמן בית המקדש. הרב, מרגישים את זה טיפה ברומן. נכון. נכון. הבחינה הזאת שפתאום אפשר עוד להיכנס, כן. עוד להיכנס, חשבת זה נגמר כבר לפני... הרבה פעמים באמת הרגשנו את זה, שהקיבוץ באומן זה מעין זה, מעין ראש השנה. אני מקווה שעד ראש השנה כבר יגיע המשיח, הרוב הסיכויים, אבל במקרה שלא, זה, הם צריכים, כבר צריכים לשפץ את הזה, כבר הגיע. אבל שמעתי שבדרך הונגריה עכשיו נכנסו חסידים מא' ניסן. באו בקלות, אמרו לי, תשמע, זה אזור בלי מלחמה, בלי כלום. היה למעלה מ-100 איש. זה, רואים שברסלב זה המשוגעים של העולם. אתה מכיר בן אדם, הבן אדם שיסע עכשיו לאוקראינה, לאיזה טיול, איזה... מה? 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 כן. צבא אמריקאי פוחד, ניכנס לשם. זה, אתה יודע. אני רק שחטו ב... ברוך אתה, אדוני אלינו מלך העולם, שכל נהיה בדברו. כן. יש שם תיאור איך זה היה גם הסדר של השחיטה, אבל לא נאריך בזה. עכשיו נדבר על כמה נקודות שקשורות לעניין של הגאולה, של יציאת מצרים. משה רבנו הגיע למצרים, זה היה... לפי הדעות בחז"ל, בין 10 חודשים לשנה לפני יציאת מצרים. כי סדר המכות היה, יש בזה כמה דעות, אבל אני אומר את הדעה העיקרית בחז"ל. זה היה שבוע מכה, 23 יום הפסקה. שבוע מכה, 23. זאת אומרת, בין מכה למכה היה בעצם 30 יום. 10 מכות, זאת אומרת, זה 10 חודשים לפני זה, משה הגיע למצרים. יכול להיות שהיה עד שהתחילה מכות לקח עוד כמה ימים, אבל לכל היותר זה היה בין שנה לעשרה חודשים משה רבנו הגיע. בשעה שמשה רבנו הגיע למצרים, עם ישראל היו בשיא הקושי של השיעבוד. כתוב שזה היה השיעבוד הקשה, נמשך 86 שנה מהרגע שמרים נולדה, לכן גם היא נקראה מרים על שם מרירות השיעבוד. ולמעשה כתוב בזוהר, ורבנו אבי אומר שמעולם לא היה כזה שיעבוד כמו שהיה. שום גלות לא התקרבה לגלות של מצרים. אם אנחנו, על פי מה שכתוב בחז"ל, במדרשים, תיאורים, מה המצב של עם ישראל היה במצרים, אז אם אנחנו רוצים קצת לקבל תחושה, זה השואה. מה שהיה 5 שנים של השואה, היה 86 שנה במצרים.
86 שנה. עם ישראל בסך הכל היה 210 שנה, אבל הקושי של השיעבוד היה ב-86 שנה האחרונות. זאת אומרת, עם ישראל למעשה היה מותר למצרי, היה מותר להרוג, להתעלל, להשתעבד, מה שהוא רוצה. הם לא, זה כמו ששואלים את השאלה על היטלר, מה שמו בזכרו, איך לכאורה אומה תרבותית, כן, אנחנו יודעים מה זה התרבותיות שלהם, אבל לכאורה איך אומה תרבותית באה ואומרת להשמיד עם שלם, להרוג ככה בני אדם. מה, איך הם הצדיקו את זה? היטלר פשוט אמר דבר פשוט, מה שמו בזכרו, אמר דבר פשוט. יהודי זה לא בן אדם. ברגע שהוא הגדיר שיהודי זה לא בן אדם, מכאן הוא לא רק בני אדם. הוא מעולם לא הרג בני אדם. לפי שיטתו, הוא נלחם נגד, הוא הגדיר את היהודים כמזיקים של העולם. אז הוא הרג מזיקים, הוא לא הרג יהודים. ככה גם היה במצרים. היהודי לא היה נחשב בכלל בגדר של בן אדם. לא רוצה להאריך פה, אבל היה התעללות בעם ישראל שממש אפשר לתאר. זה היה שיא ההתעללות שיכולה להיות. רבנו ארי כותב בשאר הכוונות, בעניין פסח, לא היה מעולם לעם ישראל גלות במציאות כל כך קשה. משה רבנו הגיע למצרים, ולא ישמעו למשה רבנו מקוצר רוח ומעבודה קשה, ולא יכלו, באדם במצב כזה כבר לא יכול לשמוע כלום. ואז התחיל התהליך של העשר מכות. והעשר מכות, למעשה כתוב בזוהר הקדוש, שעיקר המטרה של עשר מכות, זה לא היה בשביל המצרים. זה היה בשביל לעם ישראל, אי אפשר היה להעביר את עם ישראל ממצב כל כך נורא למצב של חירות. חייבים להעביר אותם את תהליך. העשר מכות זה בעצם, זה נגוף למצרים ורפו לישראל. כל מכה, ישראל קיבלו איזה, התחילו להשתחרר בעצם מהמקום הנורא שהם היו שם. ולאט לאט, בהתחלה בכלל לא שמעו למשה. על מה אתה מדבר? אנחנו פה משועבדים לגמרי. ואז משה, התחילו המכות, עם ישראל התחיל להשתחרר. בראש השנה של אותה שנה, חצי שנה לפני יציאת מצרים, כתוב שהמצרים ביטלו את השיעבוד לגמרי. עם ישראל יצא מגדר עבדים לגמרי. ראו כל המכות התחילו לפעול אצל המצרים, עם ישראל יצא משיעבוד לגמרי. וזה הלך ורק התחזק. כגון שבמכת חושך, כבר משה רבנו אמר לעם ישראל, לכו תסתכלו בחושך איפה כל הכסף שלהם, כי אנחנו הולכים לקחת להם את כל הכסף. זה היה מצווה. הקדוש ברוך הוא אמר, תגיד להם שיקחו, זה היה חשבון שהם היו חייבים את זה מאוד מאוד המצרים, את הכסף הזה. זאת אומרת, עם ישראל כבר היה... לא שילמו 210 שנה. נכון, נכון. זה הגמרא אומרת שהם עשו את החשבון הזה. כמה יהודים מתו בשעבוד של ה-86 שנה? בפשטות זה במיליונים. זה מיליונים. כתוב שהיה תקופה שפרעה היה מצורע, הוא היה שוחט, אמרו לו הפחרטומים שלו, שמה שיעזור לו זה לעשות אמבטיה מדם של ילדים יהודים. באותה תקופה, זה היה שלוש שנים, הוא היה שוחט בבוקר 150 ילדים, ובלילה 150 ילדים. עד כמה זה היה חריף, שיהודי זה לא היה, בכלל לא היה נחשב אצלם בן אדם. מה? כן, חלקי החילוף. יש סיפורים פשוט מזעזעים, אני לא רוצה להגיד את זה כדי זה. והם היו גם המצרים, הקדמונים, היו רעים מאוד מאוד. כתוב, ראיתי בספרי היסטוריה גם כלפי העם שלהם. אבל כלפי העם שלהם שיעבדו אותם גם, אבל לא כמו שאת עם ישראל היה. גם הנאצים, מחשימה, עשו ניתוחים חיים על אנשים, מחשימה בשם זכרם. כן, בוא לא ניכנס לזה, לא רוצה לזה, זה מתחיל להעיק באיזשהו מקום שיותר מדי נרסים לפרטים של זה, אז לא ניכנס. אז עם ישראל השתחרר. חז"ל אומרים שיצאו בחיפזון. למה יצאו בחיפזון? מה הסיבה? כתוב בזוהר הקדוש שאם היו נשארים עוד שנייה אחת, היו נכנסים ל-50 שערי טומאה ולא היו יכולים לצאת ממצרים. זאת אומרת שלמעשה, מצד התומעה, שערי תומעה, מה זה המושג הזה שערי תומעה? שערי תומעה זה מידת התקשרות נפש האדם עם התומעה. זה הכוונה שערי תומעה. כל שער זה עוד יותר התקשרות. השער החמישים, יש לזה את המושג המודרני היום. כי הגלות שלנו כן נכנסנו ל-50 שערי תומעה. כמו שכתוב בכל הספרים הקדושים. מה זה בעצם השער החמישים היום? התמכרות.
ההתמכרות זה למעשה השאר החמישים. כי המושג התמכרות בעצם מה היא אומרת? מה זה התמכרות? מה השורש של המילה מכור? מכור להיות עבד. והמושג של ההתמכרות זה בעצם תיאור של השאר החמישים. יש עוד כמה פרטים בזה, אבל מדוע? כי ההתמכרות משמעותה שאדם נמצא במצב מסוים, הוא יכול להיות, וזה הרבה פעמים קורה, הוא היה מוכן לשלם כל הון שבעולם לא להיות במצב הזה, אבל המצב שולט עליו, לא הוא שולט על המצב. זאת אומרת, הוא לא יכול להתגבר על זה בשום פנים ואופן. זה המושג של מכור. גם אנחנו יודעים היום שכל מי שזכה לצאת מזה, זה סייעתא דשמיא לא טבעית. כי בטבע אדם לא יכול לצאת מהמקום הזה. וזה בעצם המושג 50 שערי טומאה. זאת אומרת, הוא כל כך התקשר עם מקום מסוים, עם מציאות מסוימת, שהוא לא יכול להשתחרר מזה. אז 49 שערי טומאה, שעם ישראל היה במצרים, כי לא ירדו לשער ה-50, בגלל שעוד לא היה תורה. עוד לא קיבלו את התורה, לכן אסור היה שיכנסו לשער ה-50 של הטומאה. אז הם כל פעם הם ירדו יותר ויותר, עד שברגע של היציאה, עוד שנייה אחת הם כבר לא היו יכולים לצאת ממצרים. ככה כתוב בזוהר הקדוש. לכאורה, על פי הדברים האלה, יש פה דבר מאוד מאוד לא מובן. מאוד לא מובן. הרי עם ישראל הלך, מרגע שמשה רבנו הגיע, בעצם הוא גואל את עם ישראל, הוא מוציא אותם מהשעבוד של המצרים. וכתוב גם שבשנה הזאת גם הוא חיזק אותם מאוד באמונה, דיבר איתם עם עם ישראל. עם ישראל יצא ממקום מאוד מאוד נמוך, לאט לאט הוא משתחרר. זה אנחנו רואים בבחינה אחת. אבל בבחינה הפנימית, מה קורה להם בלב ובנפש, מה אנחנו רואים שקורה לעם ישראל? לכאורה, תהליך בדיוק הפוך. הם יותר משתעבדים לתרבות המצרית. לא למצרים, מהמצרים הם משתחררים. אבל כל התרבות, תרבות מצרים, זה היה תרבות של תאוות, מידות, שחיתויות מאוד מאוד גדולות. כי הם היו גדולי עובדי עבודה זרה, שזה הכל תאוות ושחיתויות בנפש מאוד גדולות. אז אנחנו רואים, מהמצרים הם משתחררים, מהתרבות המצרים הם רק הולכים ומשתעבדים עוד יותר. לכאורה, זה פלא גדול הדבר הזה. זה סותר. זאת אומרת, בחיצוניות הם נגלים, בפנימיות הם משתעבדים. פה שואלים, הרבה שואלים את השאלה הזאת, למה? הרי לכאורה, אין עוד מלבדו. כמו שהקדוש ברוך הוא שלח את משה וגאל אותם בניסים, ככה גם הקדוש ברוך הוא פעל שהם ייכנסו יותר ויותר בשיעבוד. למה זה קרה בעצם? הדבר הזה. שמעתי לפני הרבה שנים שאדמור מפוריסוב אמר יסוד מאוד גדול בדבר הזה. האדם, כל אדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו בעבודת השם, ברוחניות, כל אדם צריך לעשות מה שהוא יכול, לעשות את ההשתדלות שלו. אבל בשביל גאולה זה חייב להיות עוד דבר. והדבר הנוסף זה שאדם ידע, אני לא יכול להתמודד עם המציאות הזאת, המציאות הזאת יותר חזקה ממני, אני לא יכול להתמודד איתה, וברגע שהוא מרגיש את החוסר אונים הזה, את החולשה ואת החוסר אונים הזה, אז הוא מרים את העיניים לשמיים ואומר לקדוש ברוך הוא בצורה הפשוטה ביותר, אתה היום נסביר מה זה הפשוטה, בצורה הפשוטה ביותר, אבא, אם אתה לא גואל אותי, אני לא יכול לעשות כבר כלום, אני כבר איבדתי את היכולת לפעול פה. גאולה חייבת לבוא מתוך המציאות הפשוטה הזאת. זאת אומרת, אנחנו נעשה את שלנו, והקדוש ברוך הוא יראה לכל אחד, גם בכלליות וגם בפרטיות, לכל אחד, יביא אותו למצב שהאדם יראה, זה לא חייב להיות בכל, זה יכול להיות רק בדברים מסוימים, אבל בדברים האלה אדם חייב להרגיש שהוא לא יכול בשום פנים ואופן לצאת מהמקום הזה, ואם הקדוש ברוך הוא לא יעזור לו, הוא לא יכול בשום פנים ואופן. ומדוע? כיוון שגאולה, הבן כותב, בלקוטי מורן, שגאולה זה המשמעות שלה, זה בעצם אור גדול מאוד של אמונה. התחברות עם הקדוש ברוך הוא. עד שאנחנו לא מגיעים למצב שאנחנו מרגישים חסרי אונים, ומהמצב של החוסר אונים לא מתייאשים, אלא פונים בצעקה, בפנייה וצעקה לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יכולים הקדוש ברוך הוא לא יכול לגאול אותנו. זה מה שהשם רוצה מאיתנו, הרב. זה בדיוק. הצעקה. בדיוק. כן. אבל, קודם כל את הצעקה, אבל היא צריכה להיות פשוטה. מה הכוונה פשוטה? מה הכוונה פשוטה? אם אנחנו נרגיש שאנחנו צריכים סיוע באחוזים 98%, מה הכוונה? 2% אנחנו יכולים לעשות משהו, אבל אמרו מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי, ת,
אז רק, תראה, אני חלש, יש לי 2% שאני יכול לעשות, 2% זה לא מספיק להתמודד עם המציאות. אני חייב 98%. אם האדם בא ב-98%, הוא עוד לא יצא ממצרים. הפשוט זה צריך להיות 100%. נטו 100%, שאדם יגיד לקדוש ברוך הוא, בצורה הכי פשוטה שבעולם, אבא, אם אתה לא עוזר לי, ופה בעצם, סוד הגאולה עומד על הנקודה הזאת. אמר לי לפני שנים, האדמו"ר מפוריסוב, דבר נורא. אמר לי. הוא אמר, למה עם ישראל, בגאולת מצרים, היא לא הייתה גאולה נצחית? למה זה לא היה גאולה נצחית? אמר, מכיוון שבמצרים ירדו ל-49 שערי תאומה. ב-49 שערי תאומה נשאר בין 1% ל-1.5% שאנחנו עוד יכולים לעשות. אז הייתה צעקה. אבל 1%, 1.5%, אנחנו נעזור לעצמנו ואתה תוסיף את כל... זה ביטול גדול מאוד להגיד ככה. הוא אמר, נכון, זה ביטול גדול מאוד. אבל לגאולה נצחית זה לא מספיק. גאולה נצחית, עם ישראל צריך לבוא לשלמות. להגיע, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבל זה הפשוט, בפשטות הכי גדולה. אבא, אם אתה לא עוזר לי, אני לא יכול בשום פנים ואופן. אנחנו רואים, אם נתבונן בכל מה שקורה איתנו, בעצם זה ממש מוליכים אותנו במהלך הזה. וזה, ברחמים, הקדוש ברוך הוא עושה את זה בהדרגתיות. כי אם הוא היה עושה את זה בחריפות, פשוט היינו, הנשמה שלנו הייתה נעתקת וזה. לא היינו יכולים להישאר בחיים. הוא מראה לנו שלב אחרי שלב, יום אחרי יום, כמה אנחנו, כל פעם אדם לומד, כמה הוא לא יכול לבד. זה, ברגע שאדם מגיע ל-100%, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, זה היה פשוט, להגיד לקדוש ברוך הוא בפשטות. אבא, אני אבוד לגמרי, אני לא יכול לעזור לעצמי אפילו לא באלפית אחוז, ברגע שאדם יגיד את זה במילה הזאת, האדם בגאולה. זה הסוד של הגאולה. זה היה נקודה מאוד עמוקה בנקודה של מצרים. בדרך אגב, יש דבר מאוד מעניין. יש שאלה שהמפרשים שואלים אותה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תגיד לפרעה שאני התגליתי אליך ואמרתי לך שאני רוצה שעם ישראל יקריבו לי קורבן דרך 3 ימים. וזה כמה פעמים חוזר שהקדוש ברוך הוא אומר את זה למשה ומשה אומר את זה לפרעה, אנחנו הולכים דרך 3 ימים. לכאורה זה מאוד לא מובן. למה הקדוש ברוך הוא אומר למשה להגיד לפרעה דרך 3 ימים? מה? הרי מה באמת? מה היה ביציאת מצרים באמת? מי חשב לחזור למצרים? יצאו, מישהו חשב לחזור למצרים? יצאו בשביל לא לחזור. ופרעה שומע כל הזמן ממשה, מה הוא שומע? דרך 3 ימים, ואנחנו חוזרים. לכן, לפני המכת בכורות, פרעה כבר הסכים עם משה, אומר לו, רק תפכם יוצג. מה הכוונה רק תפכם? תשאירו את הילדים. וכי הילדים הולכים להקריב קורבנות, תשאירו אותם פה. אומר לו, אנחנו נלך בטפנו, בזקננו, בנערנו, כולנו נלך להקריב קורבן פסח. אז שואלים פה שאלה, מדוע הקדוש ברוך הוא אמר למשה להגיד לפרעה דרך 3 ימים? לכאורה, מה זה? לכאורה זה שקר. דרך 3 ימים. וכי הקדוש ברוך הוא צריך לשלוח את משה לשקר את פרעה? ואם הוא רוצה, אז הוא לא יכול להעמיד לו את האמת בפנים? מה הוא צריך את המהלך הזה? זו שאלה ידועה ששואלים. הרב מקומרנה, חי לפני בערך 150 שנה באירופה, היה, קראו לו... היה גדול המקובלים, שר בית הזוהר. הוא כתב פירוש של החומה שנקרא היכל הברכה. הוא מביא את השאלה הזאת, שם הוא אומר דבר נורא. הוא אומר, הוא באמת התוכנית המקורית הייתה שעם ישראל יצא ממצרים, ילכו 3 ימים, יקריבו קורבנות, יקבלו את התורה בהר סיני, ואחרי זה יחזרו למצרים. הוא אומר, בשביל מה? למה לחזור למצרים? אומר, הרי במקומה הוא אומר, שהתוכנית הייתה לקבל את התורה, לחזור למצרים, לרדת ל-50 שערי תאומה, ולצאת, אחרי שהיה את התורה, היה אפשר להיכנס ל-50 שערי תאומה, ואז הייתה יציאת מצרים אחרת לגמרי, והייתה גאולה נצחית. אבל משמיים זה לא זה המהלך שהיה. זה נקודה אחת. נראה עוד נקודה בעניין של יציאת מצרים, זה כתוב, ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. אנחנו אומרים את זה בהגדה של פסח. שואלים את השאלה הזאת, הרבה מפרשים, גם בזוהר הקדוש שואלים את השאלה הזאת. בעצם מדוע הקדוש ברוך הוא באמת לא שלח מלאכים לגאול את עם ישראל ממצרים? בסדר,
למה שואלים את השאלה? הרבה ישועות וגאולות היה לעם ישראל על ידי מלאכים. לא היה צריך, והעבור בארץ המצרים, אנחנו מדגישים את זה. מדגישים, לא על ידי שליח, לא על ידי מלאך. אני השם. לכאורה, למה? מדוע בעצם זה? למה באמת? הקדוש ברוך הוא לא שלח מלאכים. יש על זה כמה תשובות על השאלה הזאת. אחת התשובות, זה למעשה התשובה המרכזית, שחז"ל אומרים שאם היה מלאכים יורדים לגאול את עם ישראל ממצרים, לא היו יכולים לגאול את עם ישראל ממצרים. למה? למה לא? המלאכים לא יכולים לגאול את עם ישראל ממצרים? אומר רבנו אריה הקדוש, שאם מלאכים זה התגלות של קדושה, מרוב התומה שהייתה שמה, מה עם ישראל היה אומר למלאכים? היו רואים מלאכים באים לגאול אותם, מה הם אומרים להם? לא, קודם כל ישר כוח שבאתם, אנחנו שמחים, אבל עכשיו אי אפשר לצאת ממצרים. למה לא? עכשיו צריך להגיע תיאטרון חדש, איזו הצגה של תיאטרון, בקהיר הכינו איזה תיאטרון חדש, אנחנו כבר 4 חודשים מחכים לזה. עוד שבועיים יש הופעת בחורה, שבועיים נראה את ההצגה, עוד חודש תבואו, נצא ממצרים. אי אפשר לוותר על ההצגה הזאת. כוונת הדברים, שהטומאה של מצרים הייתה כל כך חזקה בלבבות, אומר רבנו אריה הקדוש, שאילו מלאך היה מתגלה במצרים לצי אותם, הם היו מתפעלים מהמלאך, אומרים לו, שמע, אתה קדוש, אתה טהור, איזה אור, אבל אנחנו נשארים פה. אנחנו יכולים להבין את זה גם בימינו, שלפעמים אדם נמצא איפה שהוא נמצא, הוא מקבל התעוררות. יכול להיות אפילו התעוררות גדולה, אבל הוא אומר, בוא תחזור עוד שנה, בוא לדבר עוד שנה. כרגע יש לי עוד פה מה לעשות, יש לי עוד איזה פסטיבל אחד שעוד לא הייתי, אני לא יכול לזה, אני כבר מתכנן עליו, הפסטיבל הזה, ואתה רוצה שאני אבטר עליו? למעשה, אומר רבנו אריה הקדוש, שזה עומק מה שכתוב בהגדה של פסח, והעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, כוונה שהיה התגלות שכינה, גילוי שכינה בתוך ארץ מצרים. גילוי שכינה מבטל את כל הרע בעולם. פה לא שואלים שאלות. זה שכינה. כשהיה השכינה, עם ישראל ראה את זה, אז על זה כתוב, שלמה המלך אומר בשיר השירים, משכני אחריך ונרוצה, הביאני המלך הדריו. מה הכוונה? הגילוי שכינה, שיש גילוי שכינה, הנשמה היהודית מרגישה רק דבר אחד בגילוי שכינה, רק רוצה להידבק באור הזה. זה אז אין משהו שימנע את זה, כי כל התאוות, כל התאומות, כל הפיתויים באותו רגע לא קיימים בכלל. זה מבטל, גילוי שכינה מבטל את כל התאומות שבעולם. מה שמלאך לא יכול לבטל, גילוי שכינה מבטל את הכל. לכן יציאת מצרים הייתה בגילוי שכינה. וכל עם ישראל פשוט רץ אחרי הזה, רץ אחרי הענן. הגילוי שכינה היה בענן, פשוט הלכו אחריו. זה לא היה בחירה, אי אפשר היה להימנע מזה. זה משכני אחריך ונרוצה, שעם ישראל רץ אחריו. אומרים חז"ל, כתוב במדרש, בזוהר הקדוש, כמה זמן נמשך הגילוי שכינה הזה? כמה זמן זה נמשך? כתוב שזה נמשך יממה אחת. מיד במוצאי יום טוב, בט"ו בניסן יצאו, במוצאי, איך שיצא ט"ו בניסן, הסתלקה השכינה. לא הסתלקה לגמרי, כמובן, אלא העוצמה של הגילוי נעלמה, הסתתרה העוצמה הזאת. ואז עם ישראל התחיל ללכת 49 ימים, זה למעשה העניין של ספירת העומר, התחילו 49 ימים והתחילו כל המלחמות בעם ישראל, בתוך האדם הכוונה. למה? מה הסיבה? פה זה בעצם מציאות העבודה והמלחמה. מדוע? מכיוון שלפני שהיה גילוי שכינה, אז הם לא הרגישו מה זה שכינה, אז היו בתאוות של מצרים. הגילוי שכינה הוציא אותם, הוציא את עם ישראל ממצרים. ברגע שהסתלקה השכינה, שברגע שהגילוי הגדול הסתלק, מה קרה? הוא לא, כן, היצרה לא התפטר. הוא לא כתב מכתב פיטורים. ב-24 שעות הוא הבין שאין לו מה לעשות. מה הוא עשה ב-24 שעות האלה? יש, ככה שמעתי את זה בעל פה, שהיה במצרים מכוני כושר. הוא הלך לאחד המכוני כושר לעשות תרגילים חדשים. ברגע, הוא אמר, ברגע שיעבור גילוי שכינה, אז אני יכול לחזור. איך שהסתלקה השכינה? חזר היצר הרע. היצר הרע חזר עם כל המלחמה. אבל
אבל המצב של עם ישראל לא היה כמו לפני יציאת מצרים. מדוע? כי הם הרגישו כבר מה זה אור השם. הרגישו פה, טעמו ראו כי טוב השם. הם טעמו את אור השם. אז מה קורה בעצם? מה קרה? מה המציאות שקרתה? המציאות שקרתה שהתחילה המלחמה. המלחמה עכשיו בין הטוב ובין הרע. מצד אחד היצר הרע חזר בכל התוקף. מצד שני, עם ישראל זכרו שטוב להיות עם הקדוש ברוך הוא. זיכרון מהשעות האלה היה להם. אז מה קורה במצב כזה? אדם מצד אחד רוצה לחזור לתאוות, אבל רגע, עכשיו אם אני אחזור לתאוות, אני יכול להפסיד את השכינה, אני יכול להזמין את הנועם הזה. פה מתחילה בעצם המלחמה, שכל המהות של המלחמה הזאת, זה נקרא המלחמה של ספירת העומר. של ימי העומר זה בעצם המלחמה בין הטוב שהרגשנו בלב, אבל כרגע לא מרגישים אותו ואנחנו זוכרים אותו, לבין היצרה שחוזר במלוא התוקף. המלחמה הזאת למעשה הייתה מוכרחת. למה? מצד מה הייתה מוכרחת? כי אם לא היה את המציאות הזאת, והשכינה הייתה נשארת עם עם ישראל לגמרי, מה היה קורה בעצם? אין עבודה ובחירה. אז הקדוש ברוך הוא בעצמו יחזיר אותנו בתשובה, אז אם יש שכר, זה בשבילו, זה, לנו אין פה שום דבר. והקדוש ברוך הוא הרי רוצה את מציאות העבודה. כל העולם זה מציאות המלחמה והעבודה שבה אנחנו נמצאים. לכן היה את כל התהליך הזה. היה חייב להיות גילוי שכינה שבכלל הסכימו לצאת ממצרים. אבל מיד אחרי זה חוזרת המלחמה, עד מתי? עד חג שבועות. מה קורה בחג שבועות? קיבלו את התורה. למעשה, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שכשאנחנו לומדים את זה, אנחנו לא לומדים היסטוריה, אנחנו לומדים הווה. כל המהלך הזה בדיוק קורה בדור שלנו, אצל כל אחד ואחד מאיתנו. לצאת ממצרים הפרטית שכל אחד מאיתנו היה, ודאי שהיה חייב להיות גילוי שכינה. כל יהודי שחזר בדור הזה בתשובה, היה חייב לקבל בתוך הלב התנוצצות של גילוי שכינה. לכן, ברגע שאדם מקבל את בהתחלה, שאדם מקבל את ההערה הזאת, אנחנו, אם נתבונן, אמרנו את זה כמה פעמים, אם נתבונן, כל התשובה זה הדבר הכי לא טבעי. לאף בעל תשובה בינתיים, אולי מישהו יחדש לי, אבל בינתיים שאלתי הרבה בעלי תשובה, אם היה לו תוכניות לחזור בתשובה. כל התוכניות של האדם, עד הרגע שהוא חזר בתשובה, היו בדיוק בכיוון של 180 מעלות מהתשובה. אם התשובה זה כאן, כל התוכניות שלו היו בדיוק מנוגדות לתשובה. כמו שאמר לי ידיד טוב, שמכירים אותו, הסיר שברח מהודו, אנחנו ידידים מאוד טובים. אז פעם הוא סיפר לי, אומר, הייתי על המטוס בדרך לאירופה לסגור עסקה, שאני והחברים שלי היינו הופכים להיות הסוחרים הכי גדולים באירופה. המוצרים לא היו בדיוק חוקיים. זה היה שונה מטה, כן. נכון. זה לא בדיוק היה חוקי. אומר, אני הולך לסגור עסקה שהופכת אותנו להיות הכי גדולים באירופה. אומר, בא מטוס, בא דרך לאירופה, פתאום אני מקבל לראות תשובה. פתאום אני רוצה לחזור בתשובה. אומר, ירדתי באירופה, גרמתי שלא נסגור שום עסקה, עליתי על המטוס, חזרתי לארץ, חזרתי בתשובה. אבל אז הוא אמר לי, איך זה יכול להיות? מה קרה שם? הוא אומר, שנייה אחת, בכלל לא חשבתי על זה. ובעצם, כל הדור שלנו זה ככה. בכלל התוכניות זה, אף אחד לא, איך אמר לי לפני זה, 4-5 שנים הגיע איזה יהודי לשיעור, דיברתי אחרי שיעור בירושלים. אז הוא אמר לי, אתה יודע, סיפר לי איך הוא חזר בתשובה גם כן, באותה בחינה. הוא אומר, לפני כמה ימים הוא נכנס לישיבה של הרבל באזור החיים. הוא אומר, התעוררתי בבוקר, זה השבוע, לפני כמה ימים, לפני שהוא סיפר לי את זה, מה, אני מסתכל במראה, פתאום אני רואה מישהו עם פאות קטנות, עם זקן, עם כיפה, אני מסתכל ואומר, מי זה? פתאום אני אומר, אני מבין שזה אני. איך הגעתי לפה בכלל? איך זה קרה? ואז, כל זה למה? כי כשאדם חוזר בתשובה, זה ממש עניין של יציאת מצרים, גילוי שכינה, פרטי, לכל אחד יש גילוי פרטי, הוא מקבל ניצוץ בלב. מקבל ניצוץ בלב, אנחנו רואים, ברגע שאדם מקבל את הניצוץ בלב, אז קורה, משכני אחריך בנרוצה, הביאני המלך הדרב, הביאתי לישיבה, לכולל, בית כנסת, אף אחד בכלל לא שם לב איך זה קורה, הדבר הזה. מקבלים את הגילוי הזה בלב, אז באותו רגע האדם לא שואל שאלות. יכול יותר הוא ישאל רק איך מניחים תפילין. הוא לא ישאל למה צריך להניח תפילין. מה זאת אומרת? הוא מרגיש את זה בכל המהות הפנימית שלו, שצריך להניח תפילין. אין לו פה שאלה על הנקודה הזאת. אדם רץ.
עכשיו, אם הגילוי הזה היה נשאר אצלנו בתמידות, בקביעות עד 120 שנה, היינו הצדיקים הכי גדולים. אבל באמת, כל השכר למי היה צריך להיות? לבורא עולם. לא היה לנו עבודה בזה. לכן חייב להיות מצב, אצל כל בעל תשובה, חייב להיות זמן שפתאום האור הזה יסתלק ממנו. ואז פתאום האדם אומר, רגע, איך הגעתי בכלל לפה? איפה? מתחיל להתגעגע. פעם היו ימים טובים, לפני שהחזרה בתשובה. אני זוכר שהייתי באיזה מסיבה, באיזה פסטיבל, הכל מתחיל לצוף. הזיכרונות, כל התקופה שעירה לו השכינה, ובכלל לא, זה נמחק. זה כביכול לא קיים באותו זמן. אבל צריך לדעת שעיקר העבודה, עיקר התשובה, זה דווקא בהסתלקות של האור. לא שאנחנו מבקשים את זה ולא רוצים את זה, אבל לא צריך לבקש ולא צריך לרצות, זה קורה ממילא, כי בורא עולם הזה, כתוב בגמרא, מזכים לאדם שלא בפניו, מזכים אותנו בזכות הזאת. ואז כל המלחמות חוזרות, פתאום האדם מצד אחד הוא לא רוצה לוותר, הוא הרגיש כבר מה זה טוב להיות עם הקדוש ברוך הוא, מצד שני כרגע הוא זוכר שיש כזה דבר, אבל הוא לא מרגיש את זה. אז פתאום קצת משעמם, קצת לא מרגיש חיות, אין לו קצת שמחה, וזה אפשר להשיג את זה בקלות. שני רחובות מפה, אפשר להשיג שמחה מאוד גדולה. עכשיו זה כל אחד ומה שמשמח אותו. יש כאלה שזה בחומרים מסוימים, יש כאלה במסיבות, כל אחד יש לו כבר את העולם שלו. אבל המהלך הזה, המלחמה הזאת, זה בעצם, זה הדרך של התשובה. זה צריך לדעת. לכן שאדם לא יתפלא למה היצר חזר והתחיל לראות בי חיצים ומבלבל אותי ומשגע אותי. זה צריך לדעת, זה הדרך. זאת אומרת, ככה השם ברא את כל המהלך. מה אנחנו יכולים לעשות בזמנים האלה? אז כמובן, מה שבידיו של האדם בעשייה, סור מרע ועשה טוב, בגלל שאנחנו צריכים להשתדל בזה. כמה שאדם יכול להתאמץ ולהתחזק בזה, ודאי שזה צריך להיות. אבל צריך לדעת, לא נצליח להיות תמיד צדיקים. לא תמיד צריך להיות. עכשיו כל אחד לא יהיה צדיק באיזושהי בחינה. יש כאלה במחשבות, כאלה ברצונות, יש כאלה בדיבורים, יש כאלה במעשים. כל אחד יש לו את השטח שלו שהוא לא יצליח להיות צדיק. גם זה חלק מהמהלך. שלא תמיד נזכה להיות צדיקים. אבל רבנו מחדש חידוש מאוד גדול בנקודה הזאת. הנקודה, להשתדל, חייבים להשתדל. כי יש בחירה, יש עבודה, אנחנו חייבים לעשות את זה. אבל רבנו מלמד אותנו דבר מאוד מאוד יסודי ומאוד עמוק. אומר, גם אם לא הצלחת להיות צדיק, וגם אם לא רק שלא הצלחת להיות לעשות טוב, אולי גם עבר עליך מה שעבר עליך, כל משבריך וגליך עליי עברו, אז רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. אל תיפרד מהקדוש ברוך הוא, גם כשאתה לא צדיק. כי הקדוש ברוך הוא, אהבתי אתכם מכל העמים. הקדוש ברוך הוא אומר לנו את זה. וכאשר יסר איש את בנו כן השם אלוקיך מיסריך. ואז יש בחינה שהקדוש ברוך הוא אבא שלנו. אנחנו גם אומרים את זה בתפילה, אבינו אבא רחמן, אבינו מלכנו, אנחנו קוראים לו גם הקדוש ברוך הוא אבא. זה לא סתם, זה לא מילים באלמה. יש פה איזה מהות של אבא לבנים. והאבא אוהב את הבנים שלו גם כשהם לא מתנהגים בסדר. צריך לדעת את זה, זה כלל גדול מאוד. זה למשל, לא שמעתי, אני לא יודע, אולי מישהו נתקל בזה, שהאהבה של אבא לבן שלו זה לפי הציונים שהוא מביא. מ-90 ומעלה הוא מאוד אוהב אותו. מ-80 הוא אוהב אותו, אבל זה ירד קצת. זה לא מציאות נורמלית, זה לא מה שקורה. לפעמים, אדרבה, דווקא הילד הבעייתי הכי מעורר את הרגשות אצל האבא. זה קורה בדיוק, הרבה פעמים זה קורה הפוך. במצב טבעי, רגיל, האבא אוהב את הבן שלו בלי שום קשר למה שהוא עשה. איך קוראים לזה? אהבה שאינה תלויה בדבר. צריך לדעת כלל גדול. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו באהבה שאינה תלויה בדבר. באיזה דבר זה לא תלוי? זה לא תלוי בזה שאנחנו צדיקים. אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו כי השם ציווה עלינו. אבל גם אם לא נצליח, צריך לדעת שהאהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו זה אהבה שאינה תלויה בדבר. למה זה חשוב להדגיש את הנקודה הזאת? רבנו אומר יסוד מאוד גדול. גם אם נכשלת וגם אם לא הצלחת להיות צדיק, אל תיפרד מהקדוש ברוך הוא. ואל תחשוב שהוא נפרד ממך.
כי זה, למה זה חשוב להדגיש את זה? כי ליצר הרע יש ספר. אם מישהו נתקל בספר הזה, לא מומלץ לקרוא בו. קוראים לספר הזה ליקוטי סמך מם. שירד ליקוטי מהר"ן לעולם, ירד ליקוטי סמך מם לעולם. הבעיה, שלפעמים הוא מלמד אותנו את הספר שלו, גם אם אנחנו לא פתחנו את הספר. הוא משדר לנו את זה לתוך המוח, את התורות שלו, את הדעת שלו. ואז, מה כתוב בליקוטי סמך מם? אם לא היית צדיק ולא, וכל שכן אם נכשלת במשהו לא טוב, הקדוש ברוך הוא שונא אותך. זה כתוב בליקוטי סמך מם. הוא מדבר איתנו בתוך המוח. הוא אומר לנו, ואיך בן אדם מרגיש שהוא באמת לא בסדר, איך אתה מרגיש? עשה משהו לא בסדר, איך בן אדם מרגיש? אתה מתחיל להרגיש את אשמה, ואם לא היה את רבנו בעולם, אנחנו כבר היינו או קופצים מבנייני עזריאלי, או מתאשפזים באברבנל, או לוקחים כמות סמים לשכוח שיש עולם. זה אחד מהשלושה האפשרויות. היינו, שם אני אצלם. רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. אל תיפרד מהקדוש ברוך הוא, גם כשאתה לא צדיק. איך, אז מה זאת אומרת? מה זאת אומרת לא להיפרד ממנו? לא היית צדיק. אתה בדרך לא להיות צדיק? דבר איתו. תתחבר איתו. קח את המציאות הזאת, קח את המציאות הזאת שעוברת עליך, ותתחבר איתו מתוך המציאות הזאת. זה, מה הכוונה? נניח שעכשיו השתלט היצר רע על איזה בן אדם, ושולח אותו, יש בקונדיטוריה בתל אביב, אני בכוונה לא אגיד את הכתובת של הקונדיטוריה, שלא יהיה ניסיון בזה. אבל שם הגיע איזה עוגה, עוגה מאוסטריה, מי שאכל אותה אומר, על זה נאמר, עין לא ראתה זולתך אלוקים. כזה טעם גן עדן, טעמים בעוגה הזאת גן עדן. עכשיו אין בעיה בעוגה שתהיה כל כך טעימה, אבל בעוגה הזאת אין הכשר. אין לה הכשר. ניסו, זה, הרב לנדה או כל הבדצים ניסו, לא הצליחו ליצור שם הכשר. עכשיו בן אדם שמע לעוגה הזאת, התגבר עליו היצר הרע, והוא נוסע עכשיו לתל אביב לקנות את העוגה הזאת. מה יעשה בדרך? עכשיו הוא נלחם, הוא לא יכול להתגבר. היצר הרע עכשיו אצלו בוער בדרך. מה הוא יעשה בדרך? זה לוקח מחולון, איפה שהוא גר, עם הרכב, זה שעה, 50 דקות זה לוקח להגיע לזו של הקונדיטוריה, לחנות ולהגיע לקונדיטוריה. מה יעשה ב-50 דקות האלה? אל תפסיק לדבר עם השם. אז מישהו פעם היה מקרה כזה, לפני כמה שנים, לפני 12-13 שנה, מישהו יהודי בקריאת ספר, נמיר את זה, כי העוגה זה היה משל. זה היה, הוא היה, בעבר שלו היה משתמש הרבה בסמים, ברוך השם התנקה לגמרי וחזר בתשובה, הקים בית, אבל היצר הרע לא, לצערנו לא, עוד לא התפטר. התחיל ואז מדי פעם בפעם, הוא עשה את הכל, אבל מדי פעם בפעם שלח אותו ללוד. מי קריאת ספר לוד? שאלת אותו כמה זמן זה לוקח? אמר לי 50 דקות. אמרתי לו, תשמע, אתה עושה את הכל, לא להגיע לזה. קרה ואתה עושה את זה, כל ה-50 דקות עשה התבודדות. אמר לי בתדהמה, אמר לי, התבודדות? אני הולך לקנות סמים שיכולים להרוס לי את החיים. אבל מה אני אתבודד? אמרתי לו, ספר לקדוש ברוך הוא את כל מה שעובר עליך עכשיו. תגיד לו, עכשיו אני נוסע ללוד לקנות סמים. ספר לו את הכל. אמר, מה, זה לא נעים לי לספר לו. אמרתי לו, אתה יודע, אני אגלה לך סוד? הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה אתה עושה. ספר לו מה שעובר עליך, ותגיד לו, תבקש לו, תגיד לו, אבא, תרחם עליי, תציל אותי, אני לא יכול. אבל אמרתי לו, אבל תזכור דבר אחד, בשום פנים ואופן אל תיפול לעצבות. בשום פנים ואופן, אמרתי לו, הפוך, אפילו אם אתה יכול, אפילו תשמח, אבל ספר לו את כל מה שעובר, לך, תבקש לו שהוא יעזור לך. אז הוא אמר לי, אפשר להתבודד על כזה דבר? כי אמרתי לו לעשות 50 דקות התבודדות על הנקודה הזאת. אמרתי לו, תראה, אתה יודע כמה תפילות היה בכל הדורות בעם ישראל? אתה יודע כמה התבודדות היו? אני מפתיע לך, אתה תהיה חידוש כזה, בן אדם שהולך לקלוט סמים עוד לא היה כזאת התבודדות. אתה הולך להיות, לפתוח דרך חדשה בהתבודדות. אמרתי לו, אבל תדע לך, על פי מה שרבנו אומר, יותר משהיצר רוצה את העבירה, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירה. אמרתי לו, לא רק שאל תיתן לו את העצבות הזאת, אלא גם תהיה בשמחה. ואז, אם אתה כל פעם שיקרה לך, אמרתי לו בעזרת השם שלא יקרה לך, אבל כל פעם שיקרה לך כזה דבר, ואתה תתחזק בשמחה, בסופו של דבר, מה יהיה? הוא יעזוב אותך, למה?
הוא יגיד, רגע, מה, אני משמח יהודי? זה לא התפקיד שלי. לא נבראתי בשביל לשמח יהודי. אני נבראתי בשביל לעשות יהודים עצובים. זה, אני שולח אותו והוא נהיה שמח מזה, שישאר בבית. מי צריך את הנסיעה שלו בכלל? אין לי חיות בלי העצבות שלו. כל החיות, כל העניקה שלו זה רק מהעצבות. תשאר בבית, אל תלך לגלות סמים. מה, אני צריך את הסמים שלך? אני צריך את העצבות שלך. אם אתה לא עצוב, באמת כך היה. הדבר הזה היה. ספר עוד סיפור אחד שהיה... כמה, זה רבנו מלמד אותנו את סוד ההתחברות בכל מצב. היה מקרה, זה היה לפני בין 3-4 שנים. יהודי, ברוך השם, בעל תשובה, אבל גר בירושלים, מאוד מתחזק, נשוי, 6 ילדים. יום אחד, לצורך העבודה שלו, היה צריך להיות בשעות הערב בתל אביב. בסדר, היה בתל אביב, יש לו ניסיונות, אבל הוא נלחם, הוא צדיק, לא איזה. הוא אומר, ב-12 בלילה גמרתי את כל העניין. כל מה שהייתי צריך לעשות, הוא אומר, אני נכנסתי לרכב, אני עולה לנתיבי איילון, מתחיל לנסוע לכיוון ירושלים. הוא אומר, איך שאני עוד בתוך תל אביב, פתאום אני מבין שמתחילה מלחמה בכל הכוחות. הוא אומר, מרוב שלא רציתי להיכנס למצבים האלה, היה לי כדורי ווליום באוטו, להרגעה, לקחתי 2 כדורים, אמרתי, היצר התחיל לקשקש, אמרתי, בוא נרדים אותו. הוא אומר, הוא יושב לידי ברכב וצוחק עליי ואומר לי, ככה עכשיו עוד 10 כדורים. עכשיו אני קובע פה, שום דבר. אתה עכשיו שומע, אתה עושה מה שאני אומר לך, לא איזה. הוא אומר, ראיתי שזה לא עוזר שום דבר. לצערי הרב, הוא עשה את כל ההשתדלות, לא עזר שום דבר, סובב את הרכב, והיה לו לאן ללכת, הלך למקום שלך. בסופו של דבר, מה שקרה, 5 דקות לפני העבירה, הצליח לברוח. הוא אומר, אבל מה זה עוגמת נפש הייתה לי? עכשיו, הוא לא מחפש את הדברים, הוא לא רוצה את זה. וברוך השם, הכל בסדר, יש לו אישה טובה, שלום בית, הכל בסדר. הוא אומר, אני נוסע לירושלים בצער הכי גדול שהיה לי בחיים. הוא אומר, אני בוכה בדרך. הגעתי ב-3:30 לפנות בוקר לירושלים, הרגשתי שאני לא יכול להיכנס הביתה מרוב הצער שהיה לי, נסע ישר לשדה להתבודד. אמרתי, עד שאני לא מתבודד פה, הוא אומר, אני הגעתי לשדה, התיישבתי על הרצפה והתחלתי לבכות ולבכות ולבכות מרוב צער. והוא אומר, פתאום, אומר, הפה שלי פשוט מוציא מילים. אני מדבר. ואני פתאום אני מוצא את עצמי, אני אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? בוא נעשה הסכם. אל תכעס עליי שהגעתי למקום הזה, ואני לא כועס עליך שלקחת אותי למקום הזה. הוא אמר לי, באותו רגע ירד עליי כזה אור של שמחה, הוא אומר, אני לא יודע, בחיים שלי הייתי בכזאת שמחה. הוא אומר, הלכתי להתפלל ישר בנץ, הוא אומר, בחיים שלי לא התפללתי כזאת תפילת שחרית. כל התפילה בניגונים, בשמחה, ואמרתי לו, תדע לך, מרוב הצער שהרגשת, משמיים פשוט זה מילים של רוח הקודש. זה השיחות שלום האמיתיות שהדור שלנו צריך לעשות עם הקדוש ברוך הוא. צריך לרשום את זה שאני אזכור. כן, כן, זה צריך להיות... מותר להגיד ככה שזה נשמע מהצד, נשמע כזה לא יפה כביכול, ככה אני אומר לקדוש ברוך הוא. אבל הוא שלום כי הוא חבר שלי, ככה זה נשמע. תדע לך, תדע לך, שאין שמחה יותר גדולה לפני הקדוש ברוך הוא שאנחנו מגיעים לכאלה דיבורים. אתה יכול לראות הלב ישמע שהוא יתך כלפי מעלה, ומעלה. כן, אבל קודם כל, אני רוצה להגיד לך משהו, קודם כל זה לא התחת דברים כלפי מעלה. וחוץ מזה, גם לגבי לוי, זה צריך באמת לעיין למה. כי היו צדיקים שהתיחו דברים כלפי מעלה וזה התקבל מאוד. ושואלים את השאלה. למה אצל לוי זה לא יתקבל, ואצל צדיקים אחרים זה כן יתקבל. לכן משם זה לא קושייה לדבר הזה. אבל תדע לך, אני רוצה להגיד לך משהו. הדור שלנו עובר כאלה תהפוכות, כאלה ניסיונות, כאלה קשיים וכאלה התמודדויות, שזה רבנו מלמד אותנו בתחבולות תעשה לך מלחמה. וצריך להבין שבאמת הגזרה העיקרית של המלחמה של היצר הרע, אתם יודעים במה זה? לא בתאוות. זה לא חלק מבוטל, אבל זה לא זה הגזרה העיקרית. בעולם הרגשי שלנו, להציב אותנו, לדכא אותנו, להכעיס אותנו, להביא אותנו למקומות האלה. הנפילה האמיתית של האדם, שהוא מגיע למקומות האלה. ואם על ידי מילתא דבדיחותא, מילתא דשטותא, אפשר להגיע לזה, אז תדע לך שהקדוש עושה, זה שעשועים גדולים מאוד מאוד, הדברים האלה. חיזוק וראיה לדבריו, זה מה שכתוב בגמרא, דוד המלך בתחא דמלכא אבי. מה זה בתחא דמלכא? היה הבתחן של המלך. היה מספר לקדוש ברוך הוא בדיחות.
אומרת הגמרא, איזה בדיחות הוא סיפר? אחרי שהיה כל הסיפור עם בת שבע, מה הוא אמר לו? אמר לו, אתה יודע באמת למה נכשלתי? דוד המלך אומר את הקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה באמת נכשלתי? אני אגיד לך, היה שיחה ביני ובינך. אתה אמרת לי, אני אעמיד אותך בניסיון ולא תעמוד. ואני אמרתי לך, תעמיד אותי בניסיון ואני אעמוד. אחרי שדיברנו, הלכתי, אמרתי, אמר לקדוש ברוך הוא, באמת הייתי יכול לעמוד בניסיון. ואז מה היו אומרים? שדוד צדק והקדוש ברוך הוא טעה. למען תצדק בדבריך. נכשלתי, למען תצדק בדבריך. אומרת הגמרא, שדוד המלך אמר, הבת חדמלכה, אמר את זה בתור בדיחה לקדוש ברוך הוא. הרב דסלר, בספר מכתב מאליהו, הוא אומר, מה הכוונה? מה הכוונה את הדברים? אתה יודע שהמלחמה כרגע הולכת להיות על הלב שלו, על הלפש שלו. היצר הולך לחתור אותו לגזרים בדיכאונות ובעצבויות, שהוא לא יוכל לעמוד בהם. אז הוא אומר שעל ידי דרך הבדיחה, על ידי זה, היה העיקר זה קודם כל לא ליפול לעצבות ולדיכאון. לכן מותר לנו, כשזה בא מהמקום הזה, מותר לנו לעשות את זה. אבל לפעמים זה עשה מבחינת הפקרות לפעמים. אני אגיד לך, נכון, אבל אנחנו רואים המציאות שברוך השם, של רוב האנשים, בפרט בעלי תשובה, לא באמת מחפשים הפקרות. היהודי הזה, הוא ודאי, לא רק שהוא לא מחפש הפקרות, הוא בוכה דם על כל נקודה של תאווה שיש לו. אתה מבין? אז פה זה לא הפקרות. זה לכן כל דבר לגופו של עניין. זה רק בן אדם עצמו, זה לפי הבן אדם עצמו. אם בן אדם עצמו באמת הוא רוצה את השם והכל, והוא נופל דברים כאלה, אז הוא צריך ללכת לצד הזה. כן. אבל לקחת לכתחילה... אבל אני אגיד לך משהו גם, אני רוצה להגיד לך משהו. בן אדם שבאמת יש לו הפקרות, הוא לא צריך את הדברים האלה. יש לו הרבה תירוצים ללכת. מה, הוא צריך את הדברים האלה? הוא בכלל לא מגיע לעוגמות נפש האלה, אתה מבין? מה זה אומר הפקרות? הוא אומר, שלום עליי נפשי, אני ואתה אבות, לא אכפת לי מכלום, אין דין ואין דיין. אבל פעם פגשתי מישהו במקווה, הוא היה באומן, הוא חזר, זה היה לפני כיפור. אוהד, לא, אני אגיד לך, אוהד, אני רוצה להגיד לך משהו. אני יודע, הדברים האלה, יש צעד בתיאוריה, במחשבה, שיכולים להביא הפקרות. אני רוצה להגיד לך, מה שעובר על הדור שלנו היום, זה כאלה ניסיונות, כאלה משברים, כאלה... ואתה רואה שאדרבה, כמה זה מעורר יותר ויותר את הרצונות ואת הכיסופים באמת לקדוש ברוך הוא. לכן, אני לא אומר שאין אפשרות כזאת. המצוי בדור שלנו זה לא זה. זה לא הנקודה הזאת. אתה רואה שאם את תיקח באחוזים, הניסיון של הדכדוך הנפשי, העצבות, המרירות הפנימית, היא הרבה הרבה יותר מצויה, וזה המקום שבו אנחנו נלחמים, מאשר נגיע להפקרות. לכן, תגיד לי טענות נכונות, אני לא... מה? זה לא ענה בכלל, זה הוא לא מענה. בדיוק, היום כמעט כולם אומרים את זה. אנשים, הרבה, אומרים לי, אנחנו לא עומדים בניסיון, ואנחנו מרגישים שלוקחים אותנו לגיהנום ולוקחים אותנו לתאווה. מי רוצה את זה בכלל? לכן, צריך להבין מבחינת תיאוריה, תיאורטית, אתה צודק במה שאתה אומר. אני לא אומר שלא. אבל בוא נבדוק את השטח, את המציאות של עם ישראל היום. רוב עם ישראל בכלל לא נמצא במקום הזה. בחיפוש הפקרות או תירוצים להפקרות. לא שזה לא, זה אפשרי המציאות, אבל זה לא המצב שלנו. מבין? לכן צריך לדעת, לדבר את הדעת, את העצות, לפי המציאות האמיתית שבו אנחנו נמצאים. היום, אני אגיד לך, הסכנה של בן אדם, הרבה הרבה יותר גדולה מדיכאון או העצבות מאשר מתאווה. הסכנה של העצבות הרבה יותר גדולה. אמר לי בחור לפני חודש בתל אביב, ברור שהכל בכל הם נמצאים ויש בהם ולא חסר להם שום דבר בשום צד. אמר לי גר, בתוך כדי שהוא אמר לי, אתה יודע, אני אגיד לך משהו, היום אנחנו לא הולכים לתאוות בגלל התאווה, בגלל מצוקה נפשית אנחנו הולכים. לתאוות. לכן אני אומר, צריך לראות את המציאות של הדור. את המציאות של הדור שלנו. לא, זה, אפילו אלה שהולכים לתאוות כבר אומרים, אנחנו לא רוצים את זה. לפי המציאות, זו נקודה מאוד מאוד אמיתית. מה שאותו יהודי סיפר לי, אמרתי לו, תדע לך, זה יסוד מאוד גדול הדבר הזה.
להגיד לקדוש ברוך הוא, בוא נעשה שיחות שלום. אתה יודע מה? לא כועס עליך שהבאת אותי, אל תכעס עליי שהלכתי. זה עמוק מאוד הנקודה הזאת. אם הוא שלח אותנו, מה יש להיות בדיכאון? אם הוא שלח אותי. טוב, יוסי, לא כל אחד יש לו מוכיל דגדלות כמו שלך, אתה מבין? אתה עברת שנים של צירופים. אני יכול להגיד, הוא שלח אותי, באמת? אתה... לא כולם, אבל יש כאלה לא מבינים. אתה יכול, אבל לא כולם. יפה. אם הקדוש ברוך הוא ישלח מלאך, לעם לא יאמין לו, צריך מעורבות של השם. לא, אצלנו היום זה עצם התשובה, כל בעל תשובה שהתעורר, מרוב ההסתרה והחושך שנמצא, כל אחד מאיתנו בעצם קיבל ניצוץ שכינה. עצם העובדה שבן אדם מתעורר בדור שלנו, זה ניצוץ שכינה. וזה ודאי, זה ממש רואים את זה, אם נסתכל על זה, זה ממש רואים את זה בחוש. זה מתנה? מה? זאת של השכינה שאנחנו מקבלים. בוודאי, זה חסד אינסופי שהקדוש ברוך הוא. עכשיו, אני אספר לכם עוד, דיברנו בנושא הזה, אני אספר לכם עוד סיפור שהיה. יש לי ידיד טוב, והוא טיפוס בעייתי. הכוונה, הנפש שלו מחוברת לאיזה גנרטור עוצמתי ביותר, הוא כולו אש וגבורות, היפר בצורה... מאוד חריפה, אבל ברוך השם הוא הרבה שנים מתחזק. זה היה לפני איזה 4 שנים, הוא בא וסיפר לי, אתה יודע, אני רוצה לספר לך סיפור שהיה לי אתמול בלילה, תגיד לי אם זה היה בסדר. הוא אומר, אתמול עשיתי משהו לא בסדר. אז הוא לא אמר לי מה. נשאל. הוא אומר, אני לפני השינה נוהג לעשות תשובה על מה שהיה במשך היום, אני אומר קריאת שמע, לפני זה אני קורא זוהר, ואני עושה תשובה כל לילה לפני השינה. הוא אומר, אתמול בלילה, לפני שהלכתי לישון, עשיתי את הסדר שלי כרגיל וביקשתי סליחה על מה שהיה. נכנסתי למיטה לישון, אני מרגיש בלב שהתיק לא נסגר. ככה לא מרגיש נוח עם זה. הוא אומר, לא התעצלתי, קמתי, עשיתי את כל אמרתי עוד פעם, אני מבקש סליחה, אני עושה תשובה, תעזרו לי שאני לא אגיע לשם וזה, עשיתי עוד פעם תשובה, חזרתי לישון. הוא אומר, פעם שנייה אני נכנס למיטה, אני מרגיש בלב שמישהו מדבר עליי שם למעלה. מקטרגים עליי, מדברים עליי. לשון הרע מדברים עליי על מה שהיה. הוא אומר, פה התרגשתי. אמרתי, רגע, מה עשיתי פעמיים תשובה? הוא אומר, קמתי על הרגליים. אמרתי לקדוש ברוך הוא, יש לי בקשה אחת. אם יש עכשיו איזה מלאך שמקטרג עליי, אני אבקש ממך. תשלח אותו ל-12 שעות לעולם הזה, תן לו את היצר הרע שלי, ואני רוצה לראות שאחר כך הוא עולה בחזרה לקטרג. כל מלאך שמקטרג אליי, תגיד לו שירד לפה. אומר, נכנסתי למיטה, הייתי הכי רגוע בעולם, ואמרתי, לא יהיה מלאך אחד שיסכים לרדת. הוא אומר, אתה יודע איך ישנתי טוב באותו לילה? ידעתי, אף אחד לא ידבר עליי. בבוקר הוא אמר לי, שאל אותי, תגיד, זה בסדר לעשות ככה? אמרתי לו, תדע לך, הרבה חיוכים היו למעלה, ואתה עדה שלך. הכוונה, נסביר את זה, שזה לא הכוונה חס ושלום לעשות צחוק מהרוחניות. זה להבין שאנחנו נמצאים היום במלחמות של מצוקות נפש כל כך חזקות, כל כך עוצמתיות. אתה יודע, סיפר לי ידיד טוב שלי, הוא פסיכיאטר בכיר, והוא חסיד ברסלב. אתה תראה, לא תמיד בכלל שזה מתלבש על הדמות של הפסיכיאטר. הוא סיפר לי, בערך 90% במדינת ישראל משתמשים בחומרי הרגעה למיניהם. קח את כל האספקטרום, כל הקשת, מעשבים עד לכימי, הכל. זה כלל עולמי, דרך אגב. כן, כן, אני יודע. הייתי בארצות הברית וניסיתי לברר שמה, אז צחקו עליי שאמרתי על מה משתמשים בארץ. כן, כן, כן. כן, כן, כן. היום אנשים בכלל לא משתמשים בזה בשביל איזו חוויה. זה פשוט רק לסבול את המצוקות שעוברות בדור שלנו. היום זה ידוע, זה... זה התקשר אליי איזה יהודי שברוך השם התחזק מאוד והתחתן, אשתו בהיריון, אמר לי, תגיד, אני חייב לעשן בלי הפסקה עד שהיא תצא בהיריון? הוא לא יודע איך להתמודד עם המציאות הזאת. אז הוא אמר, חייבים לעבור הריון רק עם כל יום כמה גרמים של גרס? אז צחקתי, אמרתי לו. אז המצוקות נפש הן כל כך גדולות, לכן צריך לדעת שהעניין של הבת חדמלכה זה פשוט אחד הדרכים להתמודד עם המצוקות שלנו.
כי אם אדם עושה את זה בשביל לצאת מהמצוקה, לצאת מהעצבות שלו, זה מצווה וזה קודש לגמרי הדבר הזה. לכן צריך לדעת, זה לא בא בשביל הפקרות, זה בא בשביל, זה כלי של התמודדות עם המצוקות שאנחנו עוברים. הסיפור האחרון, היה איזה מקרה באומן, לפני איזה 7-8 שנים, איזה יהודי, גם כן, ברמה הזאת של הבעייתיים, רמה גבוהה. מי שמכיר אותו, באמת אחד המשוגעים של כדור הארץ. וברור השם התחזק והתעורר. הוא ניגש אליי באומן, לפני ראש השנה, והוא אומר לי, תשמע, אני לא מרגיש כלום בציון, אין לי חיות, אני לא מבין לך מה אני עושה פה. עכשיו זה, אצל אחד כזה, אם הוא לא מבין מה עושים שם, זה עניין של כמה דקות, הוא כבר בדרך לקייב. והוא בעייתי מאוד, הבן אדם הזה. אז הוא אומר לי, מה אני אעשה? אז אמרתי לו, תשמע, קח כיסא, שב בציון, ותדבר עם רבנו. הוא אומר לי, אני אמרתי לך, אני לא מרגיש חיות משום דבר, אין לי כלום, אני לא מרגיש שאני מתעורר. אמרתי לו, תשמע, לך תספר לרבנו בדיחות. היהודי הזה מאוד אוהב לספר בדיחות. אמרתי לו, לך תספר לרבנו בדיחות. תראה, כולם באים לספרים לו את כל הבעיות שלהם, את כל הצער שלהם. שאחד שבא ולספר לרבנו בדיחות. אמר לי, מותר לי לעשות את זה? אמרתי לו, כן. אחרי כמה שעות הוא חזר, הוא אומר, תדע לך, מעולם לא הרגשתי מה שהרגשתי בציון של רבנו. הוא התחלתי לספר כמה בדיחות, פתאום אני מתגלגל מצחוק, אני אומר, תראה איזה, הוא אומר, תראה איזה שוטה אני יושב פה במקום הכי קדוש בעולם, ואני מספר לצדיק בדיחות, איזה שוטה. הוא אומר, התחושה הזאת, פתאום הוא הורה להתעלם בכאלה תפילות, הוא אומר, איך שהתפללתי באותו ראש השנה, לא התפללתי אף פעם. אז כל זה, זה תחבולות, בתחבולות תעשה לך מלחמה. אבל מה שאנחנו רוצים להגיד, הכללות זה, העניין זה של הרבנו מלמד אותנו דבר גדול מאוד מאוד, דבר מאוד גדול. כשאתה יכול להיות צדיק, ודאי שאנחנו צריכים לעשות את כל ההשתדלות. סור מרע ועשה טוב, ודאי שאנחנו חייבים לעשות כל ההשתדלות. במקומות שאנחנו לא מצליחים, רבנו אומר, תראה לא להיפרד מהקדוש ברוך הוא. אז תחבר איתו מתוך הפירוד. כי באמת זה לא פירוד. לפי האמת זה לא פירוד. הריחוק זה הכירות. בדיוק. קח את הריחוק הזה ותהפוך אותו, ועד רבה, אם אדם זוכה, הוא יכול להפוך את הריחוק הכי גדול לקירוב הכי גדול. לשעשוע, אפילו ומהשעשוע, למעלה זה עושה שעשועים. פה למטה זה עושה לב נשבר. כי פתאום אדם מקבל לתוך הפנים כמה סתירות ומראים לו איפה הוא נמצא, ופתאום הוא, אתה יודע, יש כאלה אנשים על ההוגה שהזכרנו קודם, סיפרו לי אנשים, שפעמים הם, מה? סוד גדול על ההוגה. כן, זה סוד גדול בהוגה הזאת. אמרו לי אנשים שמרוב שיש בזה סוד, הם קמים לפעמים בבוקר, הם רואים הוגות מרחפות מול העיניים. רוצים להגיד מודה אני, הם לא מצליחים להגיד מודה אני, הוגות מבלבלות אותם. ועל זה נאמר, ואידך זיל גמור. והמבין ימין. אז הנקודה היא, במלחמות, המצבים לא נעימים. באמת, אנחנו צוחקים, אבל כשזה קורה כאלה מצבים, ואדם יש לו נקודת אמת, יראת שמיים, זה שובר את האדם, המצבים האלה. לקחת את השבירה הזאת לעוד יותר חיבור. עוד יותר חיבור. מדוע? כי אז האדם יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לצעוק אליו מכזה לב שבור. אני אספר את זה, זה באמת לסיום. לפני שבועיים הייתי אצל הרב אלן שליטה, והיינו צריכים לדבר על איזה מישהו, היה איזה נושא שעלה. אז הרב אמר לי, לא, סליחה, אני אמרתי לו, הרב, כל החברים של אותו אחד הם מאוד מאוד רחוקים. אז הרב אמר לי, הם רחוקים? אנחנו רחוקים, הם קרובים. אז הוא אומר, אנחנו ככה, הרב אמר לי, הוא אמר לי את היד, הוא אמר לי, אתה רואה, אנחנו כבר עלינו חלודה. מה זה חלודה? הוא אומר, מה אנחנו רוצים? פיצה, פלאפל, מה אנחנו רוצים? הוא אומר, הם, מהמקום שבו הם נמצאים, הם צועקים את הצעקות הכי אמיתיות. הוא אומר, אנחנו רחוקים, הם קרובים. ככה, ככה אמר לי. הוא יצא מבית חולים,
ולא אספר את כל הפרטים, אבל היה נס לגמרי לגמרי מעל הטבע. זה היה על עניין, על עניינים מסוימים, הרופאים אמרו שאין מציאות של תיקון. או, אין מציאות של תיקון. ותוך שבוע, אף אחד לא יודע, לאף אחד הסבר, כי זה, כי פשוט זה היה נס. פתאום, הכל חזר להיות כרגיל. אני מסבירו, אין מציאות. הרופא אמר לאלה שעוסקים, שסיפר לי אתמול, זה שעוסק עם העניינים הרופאים, הוא אמר, אנחנו כבר בעצם הספדנו, לא את הרב, היה איבר בגוף של הרב שהיה עושה חס ושלום דבר נורא, אם זה היה, הוא היה מאבד את זה. אז הוא אמר, אנחנו כבר הספדנו את זה. לא, אין סיכוי במדדים, בבדיקות שהם עשו, ביום ראשון לפני שבוע וחצי, הוא אמר, אין מציאות שזה אפשר לתקן את זה. תוך שבוע, מיום ראשון ליום ראשון, הרופאים אומרים, אין לנו שום הסבר. פתאום כל המדדים חזרו להיות... הרב, שמישהו קיבל עצמו בגלל הגזרות, לבטל גזרות? כי הוא נראה שפשוט, בתקופה הזאת, כמו שבוע לגזרות האלה... הוא אמר את זה במפורש. מה אמר? הוא אמר, יש דינים קשים, ביום, זה היה ביום שלישי או רביעי שבוע שעבר, הוא אמר, יש דינים קשים, אני חייב לבטל אותם. וביום שלישי שעבר היה כאן חבר הזה בבני ברק. והיום שלישי בו... רואים שמותק שם מלא דינים, כמה זה היה יכול להיות חלק? כל המאורעות האחרונים, זה ממש... מה רבו מעשיך השם, זה הכל ניסים ונפלאות שאי אפשר לתאר. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ימשיך לשמור עלינו ככה, יזכה לגאולה ברחמים וחסדים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.